אהלן חברים, מחר יהיו הברכות הרשמיות של חג האביב, חג הפסח, עד אז בואו נתאפק. רוצה להזכיר לכם, 99 שקלים למארז הכולל, והיום אני מוסיף דבר נוסף, עוד 3 הרצאות שלא היו קיימות עד עכשיו, של הצמחים הכי טובים שמתאימים לשמש, הצמחים הכי טובים שמתאימים לחציצל, והצמחים הכי טובים שמתאימים לצל מלא, יחד איתם ויחד עם כל הערכה לגידול צמחים ולעיצוב הגינה, כדי שאתם תוכלו לעשות את הכל לבד, ובאמת בימי הבידוד האלה, לעשות טוב לעצמכם, לצאת, לטפל בגינות, לגדל צמחים, ובאמת להפסיק גם להרוג אותם. 99 שקלים בלבד, ויחד עם השלוש הדרכות האלה, זה כבר הופך את זה לאיזה 7-8 שעות הדרכה, מי סופר, יש לכם כל מה שאתם צריכים כדי לצאת לדרך לבד, ובאמת להצליח לגדל צמחים. מחר יהיה גם חג שמח. ביי חברים.